מזמור מ"ט. למנצח לבני קורח מזמור. שמעו זאת כל העמים, האזינו כל יושבי חלד. גם בני אדם גם בני איש, יחד עשיר ואביון. פי ידבר חוכמות, והגות ליבי תבונות. אטה למשל אוזני, אפתח בכינור חידתי. למה אירע בימי רע, עוון עקבי יסובני. הבוטחים על חילם, וברוב עושרם יתהללו. אך לא פדו יפדה איש, לא ייתן לאלוהים כופרו. ויקר פדיון נפשם, וחדל לעולם. ויחי עוד לנצח, לא יראה השחד. כי יראה חכמים ימותו, יחד כסיל ובער יאבדו, ועזבו לאחרים חילם. קרבם בתמו לעולם, משכנותם לדור ודור. קראו בשמותם עלי אדמות, ואדם ביקר בל ילין, נמשל כבהמות נדמו. זה דרכם כסלמו, ואחריהם בפיהם ירצו סלע. כצאן לשאול שתו מוות, ירעם וירדו בם ישרים לבוקר, וצורם לבלות שאול מזבולו. אך אלוהים יפדה נפשי מיד שאול, כי ייקחני סלע. אל תירא כי יעשיר איש, כי ירבה כבוד ביתו. כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. כי נפשו בחייו יברך, ויודוך כי תטיב לך. תבוא עד דור אבותיו, עד נצח לא יראו אור. אדם ביקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו.